בישראל. זה עתה נחתנו בנמל התעופה בן גוריון. אנא שבו במקומותיכם כל עוד השלט המורה להדק חגורות מואר. הנכם מתבקשים לנהוג משנה זהירות בזמן פתיחת תאי האחסון מעל לראשיכם על מנת למנוע נפילת חפצים. לפני צאתכם מהמטוס, אנו ודאו שלא שכחתם דבר ושכל חפציכם איתכם. אנו מבקשים להזכיר לכם כי העישון במטוס ובסביבתו אסור בהחלט. נוסעים הזקוקים לעזרה מתבקשים להישאר במקומם עד לירידת כל הנוסעים. נוסעים במעבר לטיסות המשך מוזמנים לפנות לדלפק המעבר באולם הנוסעים. אנו יודעים כי יש לכם אפשרות בחירה, ומודים לכם שבחרתם לשוב הביתה עם אל על. בשם אל על וצוות המטוס, אנו מקווים שנהניתם מהטיסה, והרגשתם הכי בבית בעולם. נשמח לארח אתכם שוב באחת מטיסות אל על. שלום ולהתראות. Ladies and gentlemen, welcome to Israel. We have just landed at the Ben Gurion International Airport. Please remain seated as long as the fasten seatbelt sign is illuminated. And please be very careful when opening the overhead compartments in order to prevent stored items from falling. Do please make